שלום לכולם, חנוכה שמח. אנחנו היום בעזרת השם נמשיך לסוגיה השנייה, סוגיית הגמרא השנייה שעוסקת במצוות נר חנוכה, והסוגיה השנייה עוסקת בזמן הדלקת נרות החנוכה. אנחנו עדיין נמצאים במסכת שבת דף כ"א עמוד ב'. אז בעצם לאחר שהגמרא בסוגיה הראשונה שדיברנו עליה אתמול עסקה במה ניתן להדליק את נרות החנוכה, אנחנו כעת נעסוק בשאלה של זמן הדלקת נרות החנוכה, והגמרא בעצם עוסקת בזמן הדלקת הנרות מתוך הקושי של ההלכה שדיברנו עליה אתמול, של ההלכה שבעצם הגענו אליה למסקנה בסוף הסוגיה הקודמת של כ"ט זקוק לה, שאם נר חנוכה כבה לנו לאחר שהדלקנו אותו, אז לא חייבים להדליק אותו בשנית. אז הגמרא בעצם באה ואומרת, לכאורה אם כ"ט זקוק לה, זאת אומרת אם אני לא חייב להדליק את נר חנוכה אחרי שהוא כבה לי, זה נמצא לי בסתירה עם מקור תנאי שמדבר על זמן הדלקת נרות חנוכה. המקור התנאי אומר, מצוותה מי שתשכח עמד שתכלה רגל מן השוק. המקור הזה בא ואומר בצורה פשוטה שיש לנו גבולות זמן שבו נרות החנוכה צריכות להיות דלוקות. משקיעת החמה עד שתכלה רגל מן השוק. אנחנו עוד כמה דקות, אנחנו כבר נתעסק במה זה אומר בדיוק, אבל הגמרא קודם כל מנסה להבין שאתה מדבר איתי על ברגע שיש לי גבולות זמנים של מצווה, אז הגמרא אומרת לכאורה, אם זה אומר לי זה אומר שהנר צריך להיות דולק בין שקיעת החמה לבין עד שתכלה רגל מן השוק, ואז לכאורה זה אומר שאם כבתה כן יהיה זקוק לה, אם הנר כבה לי בתוך הזמן הזה אני חייב להדליק אותו שוב. אז אומרת הגמרא לא, היא מביאה שתי הסברים. היא אומרת, דבר ראשון מה שאנחנו לומדים מהמקור הזה, זה שאם הגיע הזמן הזה, ואם הזמן הזה לא עבר ולא הדלקת עדיין את החנוכיה שלך, אתה צריך להדליק. ודבר שני, לשיעורי. זאת אומרת הגמרא שהגדרת הזמנים של שקיעת החמה עד שתכלה רגל מן השוק, ההשלכה של האמירה הזאת היא גם לגבי כמות השמן, כמות חומר הבעירה שאני שם לי בתוך החנוכיה שלי. אני צריך בעצם לשים כמות של שמן שמספיקה לי שהנר שלי ידלוק בתוך הזמן הזה של משקיעת החמה עד שתכלה רגל מן השוק, ואם זה קבע לך בתוך הזמן הזה, אתה לא חייב להדליק. ככה משמע מהגמרא. ממשיכה הגמרא ואומרת, מה הכוונה עד שתכלה רגל מן השוק? אומרת הגמרא, עד דקליה ריגלה דתרמודאי. אומרת הגמרא שמדובר פה עד הזמן שבו האחרונים נמצאים בשוק, בעצם במקום המרכזי של העיר, עד שהאחרוני האחרונים נמצאים בשוק. ומי אותם האחרונים? אומר לנו רש"י, זה התרמודאים. התרמודאים הם בעצם שם אומה, שם של עם, שהיו מתפרנסים ממכירת עצים לטובת עסקה ביתית, ובעצם לפי מה שרש"י אומר לנו, כל זמן שעדיין יש מכירה של עצים להדלקה של העסקה הביתית, שעדיין אנשים מתעסקים בהדלקה של התאורה אצלהם בבית, גם כשלא קשורה לנר חנוכה, זה גם הזמן שבו אנחנו מדליקים את נר החנוכה. וההיגיון של זה בעצם בא ואומר שכל זמן שעדיין יש איזשהו מסחר כלשהו, אפילו מינימלי בשוק, ברחובות העיר, אז יש לך אנשים שאתה יכול לבוא ולפרסם להם את הנס בהדלקת נר החנוכה, ולכן עד הזמן, כל זמן שיש אנשים ברחוב, תצא להדליק נר חנוכה. עכשיו, הראשונים, כשמדברים על זמני הדלקת נרות חנוכה, אז יש לנו מחלוקת
בין הרמב"ם לבין הטור, מה לגבי תחילת זמן ההדלקה. זאת אומרת, המקור התנאי בא ואומר משתשקע החמה, מדברים על שקיעת החמה, צריכים לזכור ששקיעת החמה זה תיאור של תהליך, זאת אומרת השמש לא יורדת בבת אחת מן השמיים, אלא היא יורדת בשלבים, זה זמן זה תיאור שמדבר על תהליך. ולכן נשאלת השאלה שאנחנו אומרים מצוותה של הדלקת נר חנוכה משתשקע החמה, מה הכוונה? זאת אומרת, ששקיעת החמה, הכוונה היא ההתחלה שלה, האמצע שלה, הסוף שלה. אז נחלקו האמוראים בשאלה הזאת. הטור אומר תחילת הדלקת נרות, זמן הדלקת נרות החנוכה מתחיל מסוף שקיעת החמה. סוף שקיעת החמה הכוונה היא, ככה השולחן ערוך מסביר, הכוונה היא הזמן שאנחנו קוראים לו היום צאת הכוכבים, והנר חנוכה צריך להיות דלק עד חצי שעה מרגע ההדלקה. זה בעצם הזמן המוגדר בהלכה של עד שתכלה רגל מן השוק, חצי שעה פחות או יותר, ולכן, כמו שראינו בגמרא, אנחנו צריכים בעצם לתת כמות של שמן שמספיקה שהנר יהיה לנו דולק לזמן כזה. לעומת זאת הרמב"ם בא ואומר שהדלקת נרות חנוכה היא לא בסוף שקיעת החמה, אלא הוא אומר שזה עם שקיעת החמה, זאת אומרת בתחילת השקיעה. זאת אומרת, ממש ברגע שאנחנו רואים בלוחות הזמנים תחילת השקיעה, שקיעת החמה, אומר הרמב"ם, זה הזמן שבו צריך להדליק את החנוכיה, וגם הוא אומר שזמן ההדלקה שצריך להיות, שהנר צריך להיות דולק, זה לפחות חצי שעה, וכמו שאמרנו, אם הנר שלי כבה, לא צריך להדליק אותו פעם נוספת. עכשיו, הלכה למעשה, בעצם יש כאלה שנוהגים כשיטת הרמב"ם, שמדליקים את נרות החנוכה עם שקיעת החמה, בתחילת שקיעת החמה, יש כאלה שנוהגים כשיטת הטור, שמדליקים מסוף שקיעת החמה, אבל לכל הדעות זמן ההדלקה הוא עד חצי שעה מן הלילה. עכשיו נקודה נוספת, לפני שנעבור לרעיון האמוני שעולה לנו מתוך הדברים הללו, בימינו, בגלל שהשהייה ברחובות העיר היא מתמשכת ליותר זמן, לכן אנחנו גם צריכים לשאוף שההדלקה שלנו היא צריכה להיות אפילו יותר מהחצי שעה, ואנחנו יכולים להדליק את נרות החנוכה למשך יותר זמן בערב, בגלל שיש יותר זמן שבהם אנשים נמצאים ברחובות, ולכן בימינו אנחנו צריכים לשאוף שההדלקת נרות החנוכה תהיה לנו אפילו יותר מחצי שעה, אבל מעיקר הדין זה צריך להיות לפחות חצי שעה. עכשיו, אנחנו הגדרנו בעצם, הגמרא הגדירה, חז"ל הגדירו את סוף זמן הדלקת נרות החנוכה, על פי אותם התרמודאים. עכשיו, זה מאוד תמוה, מדוע חז"ל בחרו להגדיר את סוף הדלקת נרות החנוכה באומה שלא קשורה לעם ישראל, ולא רק שהיא לא קשורה לעם ישראל, אתם יכולים לראות פה במדרש בבראשית רבה, שהוא בא ואומר שהתרמודאים, חז"ל קוראים להם שער שונאיו. הם היו אומה שהייתה שותפה בשני חורבנות בתי המקדש שלנו. ויש בעצם מחלוקת בחז"ל כמה הם היו שותפים בחורבן, אבל בכל אופן אנחנו רואים שהתרמודאים זה גם אומה שאנחנו סבלנו ממנה, ולכן זה מאוד תמוה מדוע חז"ל בחרו דווקא בהם
הם יכלו לקחת סימן טכני אחר לזה שהרחוב מתרוקן. למה דווקא בחרו באותה אומה שאנחנו גם כל כך סבלנו ממנה? אז האמרי אמת, בנו של השפת אמת, מביא בשם אביו, שהוא בא ואומר שיש לנו מדרש נוסף בבראשית רבה, שבא ואומר התרמודאים, הם מסמלים את המאבק של האדם מול היצר הרע. והוא בא ואומר שאנחנו מדברים על עד שתכלה רגליהם של התרמודאים, הכוונה היא שאנחנו צריכים במאבק שלנו מול היצר הרע, אנחנו צריכים לחפש איך להתגבר ולהסיר את ההרגל. אנחנו יודעים בקיום מצוות ובעשיית מעשים טובים, בן אדם ברגע שהוא עושה את זה הרבה פעמים, אז הוא כבר עושה את זה מתוך הרגל ולא מתוך כוונה שלמה ולא מתוך חיבור אמיתי. ואומר שפת אמת שאנחנו בחג החנוכה מבקשים להילחם ביצר הרע בזה שהוא מנסה להכניס אותנו לקיום מצוות מתוך הרגל, לא מתוך התלהבות. ואנחנו בחג החנוכה יכולים, יש בזמן הזה יכולת לבוא ולהתחדש, לבוא ולקיים מצוות מתוך התחדשות, מתוך שמחה. ובעצם דרך זה שאנחנו מדליקים את נרות החנוכה כנגד ההיעלמות של אותם התרמודאים מן הרחוב, אנחנו בעצם מסמלים את הניצחון שלנו על יצר הרע, על החושך בעולם, ועל זה שאנחנו מחפשים כל הזמן לבוא ולהגדיל להפיץ ולהאיר את העולם במעשים טובים, גם ברמה הטכנית וגם שאנחנו נעשה את זה מתוך התחדשות, מתוך שמחה, שבעזרת השם באמת נזכה לכך בכל ימות השנה. חנוכה שמח ושבת שלום.